נגור בגלל הממשלה כמו אכבר בתוך מחילה להתעורר לחרוב שיניים בלי תקווה חשוכבה עיניים דואגים לשירים נסיכות של שלטון אמירים מטרידים, עולצים ורמים את ההון לעצמם מזרימים תנו עבודה לכולם תנו בית לכל בן אדם תנו פרוסה, תנו פרנסה עשו צדק, לא צדקה פו! אפליות מפטרים, סוגרים מפעלים מגדילים מעגל מובטלים הם דורשים שנצא לעבוד אלאן רוצים רק לשרוד אפליות לא נשכחות וכולן אני מקפחות ואולי יש עוד תקווה כי שבת אני אם תשמע עבודה לכולם בית לכל בן אדם תנו פרוסה תנו פרנסה עשו צדק לא צדקה אפליות שעבר מסמל את חורבן הבית ואני חושבת שאנשים שנמצאים פה החריבו להם את הבית, אין להם בית והיום, מה ההבדל? זה לא אויבים שלנו, זה לא שונאים, כמו שהם כל הזמן אמרו שונאי ישראל, שלא נראה לי שקיים כזה דבר בכלל, אלא מה שקורה זה שבתוך המדינה שלנו, האנשים שלנו, היהודים, הם אלה שגוזלים מתוך האנשים שלהם את הבית. ועל הדרך הם גוזלים גם לערבים, על הדרך, יעני, אתה מכיר דייג'ן דוז' מעק? הם עוברים עם הטרקטור אז הם כבר מורידים גם כן. אין להם טיפה סולידריות, טיפה. בנשמה אין להם, יש להם רוע. הם יוצרים משהו שיהיה להם קל איתו, איזה רובוט שישרת אותם. בסופו של דבר הרובוט הזה יבוא להם לתוך הפרצוף ויהפוך למפלצת. הייתי במקום הזה אבל, הייתי במקומות האלה ולא היה מי שיעזור לי שם. הייתי במקומות האלה ומעכו אותי וריסקו אותי. ולא רוצה דור שני ושלישי. צריך לחתוך את זה. שוויון נטו, צדק נטו להילחם על כל המוחלשים. לא לתת שירסקו אותם, כי הייתי בתוך המקום הזה. אני במקרה היום פה, ממש בטעות. כי צפתי, הייתה איזה חתיכת קרש בדרך כשנפלנו, ונשענתי על החתיכת קרש הזאת שהביאה אותי לאיזה חוף. מצאתי שם אנשים טובים, ובזכותם. ואני מסתכלת אחורה על חברות, בנות גילי, מהשכונה שלי, שהיו ביחד איתי, חלקן בנווה תרצה, חלקן קבורות, חלקן סוממות. אני קיבלתי את הזכות להמשיך לחיות. אז אני רוצה לתת את הזכות לאנשים להמשיך לחיות. יוצאים מפה בשש וחצי, מתחילים בכיכר הדוויצה. ואנחנו נצעד, ויהיו הפתרות מאוד גדולות. אוקיי, אבל תצטרפי. את התקשורת הזאת, אני זמבר אותם, אני אתן להם לרדוף אחרינו, כמו חתולים אחרי עכברים, אני אעלעל אותם. אני אראה להם למושחתים האלה שהם מקבלים הוראות מבעלי ההון ומהשולטים בתקשורת איך הם מזלזלים בנו ואיך הם מתייחסים אלינו. הם ישלמו על זה ביוקר.
לכם, יום הצום הזה אין בו שום תועלת, אין בו תוחלת. אם לא תחלצו לעזרת האחים, מה טוב הצום הזה? אם אתם יושבים בבתיכם שפוטים, מתפללים, אבל לא אכפת לכם מהאחים שלכם, מהילדים שלכם, אל תהנו בבתיכם, אל תתקנו על הספרים, קומו ותפללו למען אלה שסובלים עכשיו. הלא פרוס לרעב לחמך ועניים מרודים תביא בית, כי תראה ארון וכיסיתו ומבשרך אל תתעלם. זה צום נבחרהו, אמר ישעיהו הנביא. כספך היה ממשלת ישראל לסיגים, שומעך מהול במים, שרייך סוררים וחברי גנבים. כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, יתום ואלמנה ומחוסרי דיור לא ישפוטו, וריב אלמנה לא יבוא עליהם. כה אמר הנביא ישעיהו, עורו מבתיכם, צאו מבית תפילותיכם והתפללו והפגינו למען אלה שסובלים היום, למניעת החורבן האישי, למניעת חורבן בית השלישי.
המשפחות שלנו הגיעו לכפר שלם, נכסי נפקדים, מכרו את האדמה לאנשים פרטיים לעשות על חשבון הגב שלנו כסף. עד היום אנחנו בלי ביוב, עד היום אנחנו בלי מים, אנחנו שואבים מים, עושים לנו טובה שאנחנו חיים במדינה הזאת. אז אם כולנו נתנקד כמו היום, בכל הפגנה אני מאמין שיהיה יותר אנשים ולא ניתן להם. לא נרשה לאנשים האלה העשירים לגזול מאיתנו את הבתים. רבותיי, אני מבקש להזמין אתכם אלינו למתחם של כפר שלם לראות איך מחר רוצים לזרוק אותנו ואת המטלטלים שלנו החוצה כמו כלבים. אבל מה, יש אגודה, תנו לחיות לחיות. אבל אולמר לא מעניין אותו מבני אדם. הבני אדם בשבילו זה כמו אבק. אבק אדם אנחנו. זה לא רק אנחנו, זה גם הבדואים בנגב, זה גם הירושלמים שסובלים מחוסרי הדיור שאני יושב איתם כבר הרבה זמן. אנשי יפו, אנשי הנדל"ן, עושים על הגב שלנו כסף. תודה רבה לכולם.